עוד טרם קילה אלעזר לדבר על לב אנשיו, הפסיקו כולם את דבריו ומיהרו לעשות מעשה. ככה מתו כולם, באמונה כי לא השאירו אחריהם נפש חיה למשוך בעול הרומאים. בכל זאת נסתרו מפניהם אישה זקנה אחת ואישה אחרת ממשפחת אלעזר, ואיתן יחד עוד חמישה ילדים, כי התחבאו בצינורות המוליכים את המים אל העיר. בכל זאת נסתרו מפניהם אישה זקנה אחת ואישה אחרת ממשפחת אלעזר, אשר נפלאה מיתר אנשים בתבונה ובלימודים. לשחוט את נשיהם, את בניהם, ולשלוח יד בנפשם.
ומספר ההרוגים היה 960 נפש. הנה יעמדו ההרים סביב, קופאים ומחרישים. עדי נצח הם, נבוני עולם. את הכל ראו ויראו, את הכל שמעו וישמעו. והמה היודעים מה ריק עמל המטפסים מאז ומעולם.